הכותרת של הקליפ הזה זה אי שוויונות עם כמה ערכים מוחלטים. בסך הכל הרעיון הוא שאני רוצה לעשות דוגמה קצת יותר מסובכת, לראות איך היא מתפרקת לקצת יותר מקרים, ולהמחיש את ההערה שרשמתי בקליפ הקודם, צריך לפתור בזהירות, אתם תשגיחו עליי, כי אפשר בקלות להתבלבל ולטעות. אז בואו נעשה דוגמה. הנה המשוואה שאני רוצה לפתור. x פחות 3 בערך מוחלט, קטן משני x פחות 1 בערך מוחלט. אני רוצה לדעת איזה x'ים מקיימים את אי השוויון הזה. אוקיי? אז אני מתחיל לאט ובזהירות לפרק את האי שוויון למקרים שונים. אז מקרה ראשון, אם x פחות 3 הוא גדול שווה 0. אם x פחות 3 גדול שווה 0, שזה דרך אחרת לכתוב, כלומר, x גדול שווה 3, אז x פחות 3 בערך מוחלט, זה פשוט x פחות 3. ערך מוחלט של מספר אי שלילי, זה הוא עצמו. אז המשוואה שאני מקבל היא x פחות 3 קטן משני x פחות 1 בערך מוחלט. האם אתם מסכימים? המקרה השני, המקרה המשלים שלו, אם x פחות 3, אם x פחות 3 שלילי, כלומר x קטן מ-3, אז המשוואה שאני מקבל היא x פחות 3 הוא שלילי, לכן הערך המוחלט שלו זה מינוס הוא עצמו, קטן משני x פחות 1. אז עכשיו יש לי שוב שתי משוואות, שני אי שוויונות, וכל אחד אני צריך לפתור בנפרד. את זה רק עבור x'ים. אולי נדגיש לנו את המגבלות לאורך המסלולים השונים, כי אנחנו נצטרך אחרי זה להשוות מולם, לוודא שהפתרונות שאני מקבל פה הם רק עבור x'ים שקטנים מ-3, והפתרונות שאני מקבל פה הם רק עבור x'ים שגדולים או שווים 3. יפה, אז בואו נחזור לזאת. האם אני יכול ישר להתנפל לזאת? עדיין לא, כי עדיין יש לי פה ערך מוחלט. אני שוב צריך לפרק את זה לשני מקרים שונים. אז המקרה הראשון יהיה, עבור x'ים שמקיימים, ששני x פחות 1 היא שלילי. שני x פחות 1 גדול שווה 0. במקרה הזה, מה שכתוב פה בערך מוחלט, זה הוא עצמו. בסדר? אז שני x פחות 1 שלילי, שזה דרך אחרת להגיד שני x גדול שווה 1, כלומר x גדול שווה חצי. חילקתי בשניים. האם אתם מסכימים? אז עבור x'ים שגדולים שווים חצי, וגם גדולים שווים 3, כלומר אני עדיין לאורך המסלול הזה, המשוואה שאותה אני צריך לפתור היא המשוואה x פחות 3 קטן מערך מוחלט של משהו אי שלילי. כלומר, הוא עצמו. 2x פחות 1. מסכימים? מה הפתרון של זה? עכשיו זה לפתור אי שוויון, כבר אין פה ערכים מוחלטים. אני יכול להחסיר x משני האגפים, אז זה נעלם ופה נשאר לי x1. x פחות 1 גדול ממינוס 3. אני יכול להוסיף 1 לשני האגפים, ואני מקבל x גדול ממינוס 2. מסכימים? אז זה פתרון המשוואה הזאת, שהוא הגרסה של המשוואה הזאת, שהיא הגרסה של המשוואה המקורית, עבור x'ים שמקיימים את המגבלות בדרך. אז בסך הכל מה קיבלתי? x'ים שגדולים ממינוס 2 פותרים את זה, אבל זה נכון רק עבור x'ים שגדולים שווים חצי וגדולים שווים 3. איזה x'ים מקיימים שהם גם גדולים שווים 3, גם גדולים שווים חצי, וגם גדולים ממינוס 2, צריכים לקיים את כל שלושת התנאים האלה כדי להיות פתרונות. גם גדולים ממינוס 2, בו זמנית גדולים מחצי ובו זמנית גדולים מ-3, אז בסך הכל הפתרון הוא x גדול או שווה 3. כל x כזה מקיים גם את זה, גם את זה וגם את זה. האם אתם מסכימים? בסדר? תשימו לב מה קרה פה.
בעצם, במהלך החלוקה למקרים, וזה המקרה הראשון מתוך ארבעה שיהיו לנו, פתרנו בדרך עוד כל מיני אי-שוויונים, אי-שוויונות צדדיים כאלה, ובכלל התחום הזה התגלה כתחום שבסוף אני רושם, ולא מה שלכאורה אמור להיות הפתרון של המשוואה. אוקיי? אז אם מישהו קיבל את זה ושם ריבוע סביב זה, הוא עושה טעות, זה לא נכון. כי X יכול להיות גדול ממינוס 2, אבל לא להיות גדול שווה חצי, ולכן הוא לא רלוונטי לענף הזה. בסדר? זהירות, מאוד זהיר בפתרונות של אי שוויונות עם ערכים מוחלטים. הלאה. מה יש לי לאורך הענף הזה? אם 2X פחות 1 שלילי, אז הערך המוחלט של 2X פחות 1 זה המינוס שלו. 2X פחות 1 שלילי זה כמו 2X קטן מ-1, כלומר X קטן מחצי. לפני שאני כותב, לפני שאני בכלל כותב, מה האי שוויון שאני מקבל פה במקרה הזה, אני שם לב לדבר הבא. בשביל להיות על הענף הזה, X צריך להיות קטן מחצי, אבל מראש הוא צריך להיות גדול שווה 3. אין X'ים כאלה. אין X'ים שקטנים מחצי, ובו זמנית גדולים מ-3. אז בענף הזה, לא משנה מה אני אכתוב פה בתור המשוואה ומה יהיו הפתרונות שלה, זה לא פתרונות של המשוואה המקורית. כי אין X'ים כאלה. אז פה אין פתרונות כאלו. האם ברור? אוקיי? אז הענף הזה זה ענף שנגדע. אוקיי? אין X'ים שמקיימים את זה ואת זה בו זמנית. ולכן לא משנה מה המשוואה שהייתי אמור לרשום פה, אני אפילו לא רושם אותה. היא לא תתרום פתרונות. האם ברור? אוקיי. אז עשינו חצי מהעבודה, על חצי לוח. עכשיו אני צריך את זה לפתור, ושוב תהיה החלוקה לשני מקרים. אז המקרה הראשון יהיה, תזכרו, עכשיו אני מטפל ב-X'ים שקטנים מ-3, לכן הערך המוחלט הזה הפך למינוס שלו, ושוב אני בודק את אלה. אז אם 2X פחות 1 גדול שווה 0, זה כבר סיכמנו, אני לא אכתוב את זה שוב, את הצעד ביניים, שזה אומר ש-X'ים גדולים שווים חצי, אם אני מקבל X'ים כאלה, בואו נראה, X'ים שגדולים שווים חצי, אבל קטנים מ-3. כן יכול להיות, יש X'ים בין 3 לבין חצי, נכון? אז זה בסדר, בואו נראה מה המשוואה שאני מקבל. המשוואה שאני מקבל היא מינוס X פחות 3, קטן, כששני X פחות 1 היא שלילי, הערך המוחלט שלו זה הוא בעצמו, 2X פחות 1. מסכימים? אז מה אני מקבל? אני אפתח פה את הסוגריים. מינוס X פלוס 3 קטן משני X פחות 1. אוסיף X לשני האגפים. 3X פחות 1 גדול מ-3. אוסיף 1 לשני האגפים. 3X גדול מ-4. ולסיום, אחלק ב-3. X גדול מ-4 שלישים. מי שזה לאט לו מדי ולא מבין למה הדבר כזה עשיתי בחמישה צעדים, זה כי אני רוצה לעשות את זה סופר לאט, ושלא לאבד אף אחד ולוודא שאני לא עושה טעויות. אוקיי? לפעמים לחסוך שורה פה יוצא שכרך בהפסדך. חסכת שורה כתיבה ובראש פתאום ברח איזה מינוס בעברת אגף. לא תמיד לקצר זה בהכרח מועיל. אוקיי, מה קיבלתי? X'ים שגדולים מ-4 שלישים הם הפתרונות של המשוואה הזאת. אבל המשוואה הזאת היא המשוואה רק עבור X'ים שגדולים שווים מחצי וקטנים מ-3. ובסך הכל מה אני צריך? אני צריך שה-X'ים יהיו קטנים מ-3, X'ים קטנים מ-3, גדולים מ-4 שלישים וגדולים שווים חצי. אז כל X שגדול מ-4 שלישים, 4 שלישים זה יותר מ-1, זה 1 ושליש, הם בוודאי גדולים שווים חצי. אז X'ים שגדולים מ-4 שלישים, מקיימים גם את זה, גם את זה וגם את זה. הם פתרונות לאורך הענף הזה. אז קיבלתי עוד תחום של פתרונות לגיטימיים. בסדר? ברור? אוקיי.
יש לי עוד ענף. יש לי את הענף של המקרה הזה, x עם קטנים מ-3, אבל 2x פחות 1 שלילי. אם 2x פחות 1 שלילי, זה אומר, כמו כאן, ש-x קטן מחצי, x קטן מחצי, בואו נראה אם אין פה סתירות. x קטן מחצי וגם קטן מ-3, סבבה. כל x שקטן מחצי אוטומטית קטן מ-3, אז זה בסדר, יש חיים על הענף הזה. אני צריך לראות מה המשוואה שאני מקבל. אז המשוואה היא המקרה של זה עבור 2x פחות 1 שלילי. 2x פחות 1 שלילי, זה אומר שהערך המוחלט שלו זה המינוס שלו. כלומר, מינוס x פחות 3 קטן ממינוס 2x פחות 1. מסכימים? בסדר? אוקיי, זאת המשוואה, זה האי שוויון שאני רוצה עכשיו לפתור. אני רואה מינוס ומינוס, אני כופל את שני האגפים במינוס 1, רק מקפיד להפוך את סימן אי השוויון. אז x פחות 3 גדול משני x פחות 1. ועכשיו שוב העברות אגפים. אז אני אחסיר x משני הצדדים, אני אקבל מינוס 3 גדול מ-x פחות 1, ואני אוסיף 1 לשני הצדדים, x קטן ממינוס 2. אוקיי? ועכשיו אני מצליב עם כל שלושת המקרים שהיו, עם שני ההגבלות שעבורן הענף הזה משקף את המשוואה המקורית והפתרון שלה. אז x צריך להיות קטן ממינוס 2, קטן מחצי וקטן מ-3. כלומר, בסך הכל, x צריך להיות קטן ממינוס 2. אם x קטן ממינוס 2, הוא בוודאי קטן מחצי וקטן מ-3. אוקיי? אז קיבלתי שלושה תחומים שונים, שבהם יש x'ים שפותרים את המשוואה. כל x שגדול שווה 3 פותר את האי שוויון המקורי. כל x בין 3 ל-4 שלישים פותר את האי שוויון המקורי. וכל x שקטן ממינוס 2 פותר את האי שוויון המקורי. אוקיי? אז מה בסך הכל אני יכול לכתוב פה? אני יכול האמת את שלושת אלה טיפה ללקד, כי תראו, פה גיליתי שכל x שגדול שווה 3 פותר אותו, ופה גיליתי שכל x בין 3 ל-4 שלישים פותר אותו. אז מ-4 שלישים עד 3, וגם מ-3 והלאה, אז את שני אלה אני יכול ללקד, אז אולי נכתוב פה, נעשה תיבה, אני פשוט לא רוצה לעבור לוח, אז ובסך הכל, נקודותיים, הפתרונות הם, נעשה את זה בצבע, או x גדול מ-4 שלישים, קטן מ-3 או גדול שווה 3, כלומר כל x שגדול מ-4 שלישים, או x'ים שקטנים ממינוס 2. כל x כזה יפתור את האי שוויון המקורי, רק להקפיד שזה או. זה כבר לא וגם, אני לא בודק x'ים שעושים גם את זה וגם את זה, אלה פתרונות שונים. אוקיי? תמיד כדאי לבדוק. באי שוויון, הבדיקה לא יכולה להיות להתחיל להציב את כל ה-X'ים שקטנים ממינוס 2. יש הרבה כאלה, אוקיי? אבל כמה אני יכול להציב ולוודא שלא קיבלתי שטויות? אם אני בוחר קצת חבר'ה מפה וקצת חבר'ה מפה ומציב אותם, ופתאום רואה אחד, נגיד אני X קטן ממינוס 2, נגיד אני מציב מינוס 3 ופתאום הוא לא פותר. עשיתי טעות, אני צריך למצוא אותה. אוקיי? בואו נציב למשל מינוס 3. במקורית, מינוס 3, מינוס 3 זה מינוס 6, בערך מוחלט זה 6, פה רשום 6. מינוס 3 כפול 2 זה מינוס 6, מינוס 1 זה מינוס 7, בערך מוחלט זה 7. האם 6 קטן מ-7? כן. מינוס 3, שהוא בתחום הזה, פותר. בואו נציב x שגדול מ-4 שלישים, למשל, 4 שלישים זה 1 ושליש, בואו נציב את 1.5. אוקיי? אז אם x הוא 1.5, פה כתוב 1.5 פחות 3. כלומר, מינוס 1.5, בערך מוחלט, אגף שמאל, זה 1.5. פה כתוב פעמיים כפול 1.5, זה 3, פחות 1 זה 2, בערך מוחלט 2.
האם 2 גדול מ-1.5? כן. אז x שגדול מ-4 שלישים שבחרתי גם פותר. בואו ניקח x באמצע, נראה שלא פותר, שלא פספסתי פתרונות. אז x קטן ממינוס 2 אמור לפתור, אבל מינוס 2 עצמו כבר לא. הוא על הגבול. בואו נציב מינוס 2. מינוס 2 מינוס 3 זה מינוס 5, בערך מוחלט 5. מינוס 2 כפול 2 זה מינוס 4, מינוס 1 זה מינוס 5, בערך מוחלט 5. האם 5 גדול מ-5? לא. אז מינוס 2 באמת לא פותר. בואו ניקח איזה x פה, אפשר לקחת את 4 שלישים בעצמו, לא יהיה נורא, אבל בואו ניקח את 1 נגיד, אוקיי? 1 פחות 3 זה מינוס 2, בערך מוחלט 2, פעמיים 1 זה 2, פחות 1 זה 1, בערך מוחלט 1. האם 1 גדול מ-2? לא. אוקיי? אז זה לא אומר שלא טעיתי, כי רק בדקתי מדגמית כמה ערכים, אבל זה מחזק את התחושה שלי. הערכים שלי היו טיפה לכאן, טיפה לכאן, וראיתי שכשהם טיפה לכיוון שאמור לפתור זה פותר, וכשהם טיפה לכיוון שלא אמור לפתור זה לא פותר, אז זה מחזק את התחושה שלי שקיבלתי בסופו של דבר את הפתרון הנכון. אוקיי? אני שוב אומר, תשימו לב מה קרה פה, תרגיל שנראה תמים, נראה תמים במבט ראשון, מחייב, אין פה שום דבר עמוק נורא או מתוחכם נורא, לא שלפתי איזה משפטים כבדים, כמו שנראה קצת בהמשך הקורס, איזה פיתגורס או לא יודע מה, שום דבר, זה הכל כזה בקטנה, אבל בקטנה ובזהירות. בסדר? אז אני אכתוב שוב הערה. הערה. חייבים לפתור בזהירות. אולי בזהירות זה אומר כאילו משהו יכול להתפוצץ עליכם. בזהירות ובתשומת לב. הכוונה היא להיות מרוכזים. אחד הדברים שהוא נכון בכלל, לא רק בתרגילים מהסוג הזה, אלא בכל תרגיל. כשעושים טעות, קטנה, איזה מינוס עבר אגף, משהו לא מסדר, למצוא אותה זה לפעמים נורא נורא קשה. כי המוח איכשהו מתוכנת כבר על הטעות הזאת, ואתם תקראו את המקום של הטעות 10 פעמים, ותעשו שוב בראש את אותה טעות. ולכן עדיף לחסוך את כל הזמן הזה, לעבוד טיפה יותר לאט, ולא לעשות את הטעות מראש. אוקיי? וזה לפעמים באוכריהם של הרבה אנשים, שאוהבים לעבוד מהר, להגיע לפתרון, ולהגיד, וואו, טוב, לעבור לתרגיל הבא. ולפעמים הם עושים טעויות, והם משלמים על זה מחיר כבד, כי למצוא אותם, זה אחרי זה קשה. עדיף טיפה לשים ברקס ולא לעשות את הטעות מראש. אוקיי? אפשר להגיד שזו אמירה לחיים, אבל אני כולו מלמד אתכם מתמטיקה. אוקיי, אז עד כאן איך פותרים אי שוויונות עם כמה ערכים מוחלטים. כמובן שחשוב להתאמן, לעשות כמה כאלה לבד, כדי לראות שאתם באמת יודעים להתמודד איתם.